אז למה לא תבואו אליי בצהריים? תחבק תביט לי בעיניים, יפתח את השם, תמיד תהיה האור מקצר החשיכה, סנדר בחור כבר מאחור. אני ניסיתי די, עכשיו תורך. תגיד לי מה אתה רוצה ממני, מה? מי ביקש ממך לזרוק לי נשמה? אז למה לא תבואו אליי בצהריים? תחבק תביט לי בעיניים, אוי לחיים מנור, תעשו כפיים ותעמדו על הרגליים בשביל אלופי העולם על הבמה. אוריאל פיינברגר, ארתור, אמיר קובלסקי, מרק קקון, אייל רווה, אלמוג ליזני, יעקב זה יעקב אסרף. תעשו להם כפיים, מגיע להם כפיים. ואיכשהו דווקא אנשים שפחות מכירים אותם, גם פחות מוכירים אותם, הם עובדים הרבה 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 יותר קשה מאיתנו. אז תעשו עוד יותר כפיים לאלון דהן על הסאונד, לרונן נג'ר, עיצוב תאורה, דוד ויניק על התאורה, לדניס אטרקציה, לגיא הלוי, לתומי בירן המפיק המוזיקלי, ללידר עוז, למור דהן, לשורה ראשונה, למק הכל, לסדרנים, לסדרניות, לכוחות האבטחה, לכוחות ההצלה, כל מי שהיה פה וגרם לקסם הזה לקרות, לדוקי על המוניטורים, תעשו כפיים לדוקי, כפרה על דוקי. זה נשמע לכם כמו רשימה ארוכה, עוד מעט אתם תראו אותה גם על המסכים, כי מגיע לאנשים האלה שיראו אותם אחד אחד. אבל פעם אחת תעשו להם כפיים מהלב לאנשים מאחורי הקלעים, כי מגיע להם, כי מגיע להם. ולכם, אחד אחת, כשבאתם, אני יודע שמן הסתם התלבטתם בגלל הקורונה ובלגן ולקחתם סיכון, ובאתם ועשיתם בדיקות לילדים, ובאתם ופתחתם את הלב, והייתם בשמש עבורנו,